היי, אני עומר ואני CX Enablement Specialist כאן ב-Monday. מאז שהצטרפתי, ראיתי את כל אופרציית שירות הלקוחות גדלה ומתפתחת מאוד, ואני בטח לא צריך לספר לכם שיש אתגרים אחרים לגמרי כשמטפלים בלקוח אחד, ב1,000 או במאות אלפי לקוחות. לראות את הצמיחה בשלוש השנים שאני פה גרם לי לתהות מה היה פה עוד לפני שהגעתי ומה המחלקה עברה כדי להגיע למקום שבו היא נמצאת היום. אז בואו נתחיל בהתחלה. הלקוחות הראשונים הגיעו ל-Monday עוד ב-2014 ואיתם גויס איש הספורט הראשון. אחרי 10 לקוחות נוספים מגייסים עוד עובד אחד ואחרי 20 מגייסים עוד 2, אבל רגע. אי אפשר להמשיך לגייס אנשי CS ביחס ישיר לגידול בלקוחות. Monday הייתה מגיעה כבר ל-30,400 אנשי שירות לקוחות וספוילר, אין לנו את זה. אז איך עושים סקייל יעיל ל-CS? המיילסטון הראשון הגיע כשהוחלט לשים פוקוס על לקוחות גדולים ולצאת מהקהל שאליו כיוונו בהתחלה שהיה בעיקר צוותים קטנים. השינוי הזה צריך גם חשיבה מחדש על השירות שאנחנו מציעים, כי לקוחות גדולים דורשים דברים שונים מהצוותים הקטנים שהחברה הייתה רגילה לשרת עד אז. הם דורשים ליווי צמוד ואיש קשר ספציפי בארגון שיעזור להטמיע את המערכת כמו שצריך, כל זה כדי לוודא שמנצלים את התוכנה בצורה הכי טובה שאפשר. ככה נולד תפקיד חדש בחברה, ה-CSM. אבל מה התפקיד הזה צריך לעשות בתכלס? מה המטרות שלו ואיך יודעים אם הוא עושה את זה טוב? אז אם אני צריך להגדיר CSM בכמה משפטים, מדובר באנשים ששמים את הלקוח במרכז בכל אספקט של היום שלהם. הם יועצים בכל מה שקשור להבנה והטמעת תהליכים בצורה הטובה ביותר. הם מומחי מוצר והם האדבוקטים המרכזיים של הלקוחות בתוך החברה. משמע הם יודעים לדחוף צרכים מוצריים. הדבר האחרון שאני אגיד זה שהם גם בעלי ראייה עסקית מאוד רחבה. עם התפתחות הארגון בהתחלה, המדדים היו הרבה מאוד סביב נושא שנקרא Adoption ו-Engagement. לצורך העניין אני אשתמש באחד מהם, MAP, שבעצם משקף כמה אנשים מתוך המערכת משתמשים בצורה החודשית, וזהו מדד שהוא מדד כלל חברה, והיה לנו מאוד נוח לאמץ אותו כמדד Adoption מסוים. מדד שני שיש לנו זה Health Score, שהרבה מכירים, שמכיל בתוכו קומפוננטות שונות של Engagement שהיה לנו מאוד קל למדוד. אבל עם התפתחות הארגון הבנו שזה לא הדבר המרכזי. ולתוך זה הוספנו מדדים נוספים שקשורים ל-self-sufficiency, כמה הלקוח באמת עצמאי להשתמש במוצר עצמו וכמה הוא educated על מנת להוציא ממנו את ה-value הטוב ביותר, ומדדים של relationship, כמה מערכות יחסים יש לנו בתוך הארגון, עם מי המערכות יחסים שלנו בתוך הארגון. והמדדים האלה התווספו לתוך מדדי האדופשן כדי בשאיפה לייצר תמונה כוללת 360 של החשבון עצמו. שני מדדים נוספים שרלוונטיים היום, האחד הוא CSAT, שזה איזושהי אינדיקציה מאוד טובה מבחינתנו, לראות שכל מה שאנחנו מתכננים קורה או לא קורה. זאת אומרת, CSAT הוא סקר דו-שנתי, שבעצם אנחנו מקבלים מענה על שאלות ספציפיות שאנחנו בוחרים לשאול את הצ'מפיונים שלנו. זאת אומרת, את אותם אנשים שאנחנו עובדים מולם, על מנת להבין כמה ערך הם רואים ב-Monday, איפה Monday נמצא בארגון מבחינתם, וזה נותן לנו איזושהי ולידציה על איפה אנחנו נמצאים. והמטריקה השנייה, שהיא תמיד חשובה, ובמיוחד בימים אלו, היא ה-retention rate. כמה מתוך הכסף שאנחנו מנהלים, אנחנו באמת מצליחים לשמר כאיזשהו פרוקסי לכך שאם באמת הכסף נשאר איתנו והלקוחות נשארים איתנו, הם באמת מקבלים את הערך שאנחנו רוצים להאמין שהם מקבלים מתוך המערכת. התפקיד החדש נחל הצלחה חד משמעית, אבל ככל שהחברה צמחה והצטרפו עוד ועוד לקוחות משמעותיים, התבררה בעיה משמעותית. ה-CSMים משקיעים המון זמן בהטמעה של Monday אצל הלקוחות. רוב הזמן שלהם הלך על לעשות עם הלקוח אונבורדינג למוצר, וזה דחק הצידה אלמנטים אחרים בתפקיד שלהם. לטפח מערכות יחסים חשובות בארגון של הלקוח, למקסם סיכויי ריטנשן, לדאוג לאדופשן של המוצר ועוד. הפער הזה העלה תהייה. האם צריך לפצל את תפקיד ה-CSM מתפקיד האונבורדינג של המוצר אצל הלקוח? ככה נולד תפקיד חדש
Implementation Consultant. בעצם הבנו ש-CSM, כשהוא מנהל גם תהליכי אונבורדינג, הוא מקדיש בין 60-80% מהזמן שלו לתהליך האונבורדינג. בנוסף לזה יש גם את הנקודה של איך מודדים CSM. וברגע ש-CSM הוא נזרק בין שתי העולמות האלה, אז קצת יותר קשה למדוד ולהגדיר מדדים טובים, וכשקשה למדוד, קשה גם להתייעל. אז כמובן שיש אתגרים בשינוי, ובגלל זה גם עשינו אותו בצורה מאוד מושכלת וחשבנו על זה הרבה. אחד האתגרים המשמעותיים זה קודם כל איך בונים ריליישנשיפ. אז אם ה-CSM לא פוגש את הלקוח ביום הראשון, בעצם מקבל את הלקוח שהוא כבר up and running, הלקוח צריך קצת פחות עזרה בשלב הזה, והרבה יותר קשה לבנות את מערכת היחסים בין ה-CSM ללקוח, שאחרי זה יכול להשפיע על היכולת של ה-CSM להצליח עם הלקוח. דבר שני זה כמובן הידע. ברגע שה-CSM בונה את הדברים יחד עם הלקוח, הוא גם מכיר מאוד מאוד טוב את כל הניואנסים ומה בדיוק קורה בחשבון, ויכולת של העברת הידע היא גם אתגר משמעותי. ולכן מה שאנחנו בעצם עשינו כדי להתמודד עם האתגר הזה, וזה לגמרי אתגר שאפשר להתמודד איתו. אז מה שבעצם עשינו, בנינו לאורך חיי הלקוח נקודות שבהן ה-CSM נכנס לתמונה ויכול להשפיע ויכול להתחיל לבנות את הידע שלו ואת מערכת היחסים עם הלקוח. לדוגמה, אנחנו מדברים על שלב הקיק-אוף, אנחנו מוודאים שה-CSM מגיע לשלב הקיק-אוף, מציג את עצמו, מכיר את הלקוח יחד עם ה-Account Manager ועם ה-Implementation Consultant שמוביל את ה-Onboarding. ואז אנחנו נכנסים לתהליך ה-Onboarding שבמהלכו גם יש נקודות שבו אנחנו מערבים את ה-CSM. הרגע שבו נכון להתחיל לחשוב על הפרדה של תהליך ההטמעה מחוץ לתפקיד של ה-CSM, זה הרגע שבו ההטמעה הופכת להיות יותר מורכבת. הייתי אומר משהו כמו ברגע שאנחנו מתקרבים לאזור החודשיים של ההטמעה, זה הופך להיות השלב שבו אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על זה. יש מקרים שבהם ההטמעה מאוד פשוטה. 3-4 שבועות, אפילו אולי פחות, עושים מספר מצומצם של פגישות, ואז במקרה כזה יש יתרונות רבים שה-CSM באמת יחזיק את השלבים האלה. ברגע שאנחנו מגיעים ליותר מחודשיים, אנחנו מגיעים להטמעה שהיא יותר מורכבת גם מבחינה טכנית, זה השלב שבו אנחנו צריכים להתחיל לחשוב על ההפרדה. זהו, ניצחנו. איזה פיצוח. אז זהו, שזה לא נגמר פה. החברה ממשיכה לצמוח, ועם הזמן נהיה ברור שאי אפשר לתת לכל הלקוחות את אותו השירות. יש צורך להבדיל בין סוגי לקוחות שונים, לסגמנט אותם לפי משתנים נבחרים ולתת לכל סגמנט את השירות המתאים לו, מה שנקרא טירינג. בתוך הדבר הזה שנקרא טירינג יש את הסגמונט הקלאסי שנקרא היי-טאץ'. אלו לקוחות שה-CSM שלהם נמצא איתם בקשר רציף, קבוע ומאוד מאוד צמוד. לכל CSM יש כמה עשרות חשבונות שהוא אחראי עליהם ב-iTouch, וזה די straight forward. אבל מכיוון שחברה צומחת לא יכולה להרשות לעצמה לתת לכל הלקוחות CSM כל כך צמוד, צריך לייצר עוד סגמנטציה ולתת לסגמנט החדש שירות בצורה קצת אחרת. ככה נולד לצד ה-high-touch סגמנט נוסף, הסקייל. בהתאם לגודל הלקוח והמסלול שבחר נקבע אם הוא יהיה לקוח high-touch או סקייל. אבל במה בדיוק שונה עבודת ה-CSM בין שני הסגמנטים? והאם חלוקה לשני סגמנטים מספיקה? אז עכשיו אנחנו צריכים להגדיר איזה שירות אנחנו נותנים בתוך סקייל. בהתחלה זה היה שירות אחד, שהתאים לכל לקוחות הסקייל. העניין הוא שבפורטפוליו של סקייל זה פורטפוליו מאוד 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 גדול. ואז המגוון של הלקוחות הוא גם מאוד גדול. זאת אומרת, יכול להיות לקוח שהוא באמת חברה מאוד קטנה, והוא לקח חבילה מאוד מאוד קטנה, ויחד עם זאת יכול להיות חברה מאוד גדולה שפשוט רכשה חבילה מאוד קטנה. וזה לא בהכרח אותו סוג שירות שהם צריכים לקבל. אז התחלנו להגדיר בתוך סקייל סגמנטים שונים שמקבלים סוג שירות שונה. כל זה בתוך סקייל. אז בסקייל יש לנו 3 סאב סגמנטים. 2 מתוכם ה-CSM'ים מנהלים 200 לקוחות, שבעצם אנחנו מנהלים את זה ב-in-cycle ו-off-cycle. ה-in-cycle זה פגישות אסטרטגיות שנקבעות מראש עם הלקוח בזמנים קבועים בחייו, ובעצם הלקוח מצפה לפגישות האלה, זה מה שאנחנו מתקשרים מראש. יחד עם זאת יש לנו את ה-off-cycle, שה-off-cycle זה כל הטריגרים שצפים לנו, בין אם זה מדאטה או מסטייקהולדרס אחרים שעובדים ביחד עם הלקוחות האלו, ומציפים לנו את הדגל הזרה, את התמרור הזרה הזה, וברגע שזה קורה, CSM ישר פונה ללקוח ומטפל בבעיה הנקודתית הזאת, כדי להחזיר אותו לקו הישר. סגמנט שלישי שיש לנו, זה הסגמנט בו CSM'ים מנהלים 500 לקוחות בערך,
וזה סגמנט שהוא כן טיפה שונה. אמנם ה-CSM הוא assigned ללקוחות, זאת אומרת, הוא זה שאחראי עליהם, אבל השירות פה הוא שירות מאוד ריאקטיבי. ה-CSM בכל רגע נתון עושה ניטור על החשבונות שלו, וברגע שהוא מזהה שחשבון מסוים, לקוח מסוים, כרגע סוטה מקו הישר או משהו משתנה, ה-CSM פונה ללקוח הזה, זאת אומרת, הוא מגיב, הוא עושה תגובתיות למצב, ומציע לו את השירות שלו. אין ספק שההפרדה בין הסגמנטים השונים מאפשרת לחברה להמשיך לגדול בלי להגדיל ביחס ישיר את כמות ה-CSM'ים שלה. יחס ישיר היה מחייב אותנו להיות היום עם... לא משנה, הבנתם, מלא CSM'ים. אבל גם הסגמנט הזה לא פותר לנו את כל האתגרים. אתגר חדש שעולה למשל, זה איך לעזאזל CSM'ית יכולה לתת שירות טוב כשיש לה אחריות על 500 חשבונות. כשמגיעים לסדר גודל כזה של תמיכה שצריך לתת, אי אפשר להישאר תלויים במענה האנושי, ב-CSM כזאת או אחרת שתלווה או אשת ספורט שתג'נגל בין מאות צ'אטים פתוחים בכל רגע נתון. כאן נכנסת לתמונה היכולת של הלקוח ללמוד לבד את המערכת ולפתור בעצמו תהיות שעולות לו. התפקיד של CS זה לייצר ללקוחות את התוכן הזה שיאפשר להם להסתדר לבד. ובמאנדיי יש לנו בגדול 3 מרכיבים של user education. יש לנו את ה-knowledge base, זו דוקומנטציה של המוצר. תכף אני אסביר בדיוק מה זה כולל. יש לנו את ה-academy ויש לנו את ה-user community שלנו. והשלושה האלה עובדים ביחד בתוך אסטרטגיית תוכן שמשלבת בין שלושתם. ה-knowledge base זה כאמור דוקומנטציה, יש בזה מרכיבים של כתיבה טכנית, זה מתאר מנקודת המבט של המוצר, מה המוצר מציע, מה היכולות, מה המגבלות של הפיצ'ר, ובדרך כלל איך עושים לו קונפיגורציה. המרכיב השני הוא המרכיב של האקדמיה. בעצם באקדמיה אנחנו מספקים קורסים, שהם קורסים מנקודת המבט של היוזר. זה לא מה המערכת יודעת לעשות, אלא איך אני ביוזר לוקח את היכולות השונות, את הפיצ'רים השונים של המערכת, ומחבר ביניהם כדי להשיג את מה שאני כיוזר רוצה לקבל. בדרך כלל, כדי לפתח את התכנים האלה, אנחנו נעבוד עם מומחי תוכן מהשטח. זאת אומרת, לא מה הדיזיין או איך הפיצ'ר אמור להתנהג, אלא מה באמת הוא עושה בשטח. בדרך כלל הקורסים הם קונספטואליים, הם מדברים על איזשהו תהליך עבודה או איזושהי התמודדות עם use case, הם ייגעו בכמה פיצ'רים, הם בדרך כלל לא יתעסקו בפיצ'ר אחד ספציפי כמו שיש לנו ב-knowledge base, אז במקום הזה הם באמת נותנים הבנה יותר טובה של איך נכון להשתמש במערכת ולא מה המערכת מציעה. אבל, וזה מה שמביא אותי לחלק השלישי שמרכיב את אסטרטגיית התוכן שלנו, זה בעצם הקומיוניטי. כי ככל שאנחנו נהיה מעולים ואנחנו נעבוד עם מומחי המוצר בתוך החברה, כמות השותפים והלקוחות שחיים את מאנדיי יום יום היא עצומה, ולפעמים יכולים ללמד אותנו על המוצר. ואנחנו רוצים לנצל את הכוח של הקהילה, ובעצם אם ניקח לדוגמה פיצ'ר כמו אוטומציות במאנדיי, אז במאמר אני אראה סוגים שונים של אוטומציות, מה זה בדיוק אוטומציות, איך מגדירים אוטומציה לפי רסיפי ידוע או קאסטם, אני אראה את כל האפשרויות. בקורס באקדמי אני כבר לא אסתכל על אוטומציה ספציפית, אלא אני בעצם מייצר use case, איך נכון להשיג אוטומציות בשביל לייצר תקשורת יותר טובה. בשביל לייצר רצף פעולות שמניע, שמתרגר אחת את השנייה וכו'. ובקומיוניטי אני בכלל אראה דוגמאות לשימושים שונים באוטומציות, באינדסטריז שונים, בסדר? זה בכלל לא משנה מה, אבל אני אראה איך יוזרים אחרים ישתמשו באותו פיצ'ר במגוון צורות. אז מה היה לנו? התחלנו מתמיכה קלאסית במסגרתה ענינו לטיקטים. משם, כשהפוקוס עבר ללקוחות גדולים יותר עם צרכים שונים מאלו שהתרגלנו לענות עליהם, הוספנו פונקציה של CSM'ים. כשהמערכת נהייתה רובסטית יותר, בלט שה-CSM'ים משקיעים יותר מדי מהזמן שלהם בהטמעה של המערכת אצל הלקוחות עליהם הם אחראים. כך נוצר תפקיד ה-Implementation Consultant שאחראי בלעדית על האונבורדינג של הלקוח לתוכנה. השלב הבא היה לעשות איזושהי סגמנטציה כי לא יכולנו להמשיך ולצמוח
ועדיין לתת את אותו השירות לכולם. זה לא מה שהלקוחות היו צריכים ולא יעיל לחברה. עם הצמיחה המסיבית הזאת והטירינג שהגיעה איתה, עלה גם הצורך לספק ללקוחות כלים שיאפשרו להם ללמוד את המערכת בלי לפנות לאיש שירות. ככה התפתח אצלנו כל עולם ה-e-learning. ומה הלאה? מה נצטרך לעשות כדי לשמור את השירות שלנו יעיל ללקוחות, אבל גם תומך בצמיחה שלנו? טוב, צריך לשמור משהו לוידאו הבא. עד אז, תנו לנו סאבסקרייב. טוב, מעולה. אליאן, תודה רבה. איזה כיף, תודה לך. היה טוב. יופי, אני שמחה לשמוע, היה כיף. יש. יאללה, יש, אחי. מעולה. בדיוק בזמן, מעולה. טוב, יש לנו את זה? יש לנו. אתה מרוצה? כן.